הלילה הזה של הריקוד, גם הריקוד של פסח, מה נשתנה הלילה הזה? יש לנו שלושה משקלים, נתחיל ברגל ימין, אחת, שתיים, שלוש, עלייה על ימין, אחת, שתיים, שלוש, צד תימני אחורה. סיכול חילוף לצד שמאל, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, עלייה על רגל ימין, לאחור וכתף שמאל למרכז המעגל. אוקיי, נעשה את זה מההתחלה. משקל, שתיים, שלוש, עלייה, צד תימני אחורה. סיכול חילוף, אחת, שתיים, שלוש וארבע, כתף שמאל למרכז המעגל. תח שמאל, ימין אחורה, פנים לחוץ למעגל, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע. פנייה ימינה למרכז המעגל, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש. זה חלק ראשון, נעשה זאת עוד פעם, רגל ימין, שלוש, ארבע, ואחת, שתיים, עלייה לימין, צד תימני אחורה. סיכול חילוף, עלייה לימין, אחת, שתיים. תח אחורה, פנים פנייה החוצה, אחת, שתיים, שלוש, עכשיו הצידה, שתיים, שלוש, פנייה, אחת, שתיים, שלוש. חלק שני, משקל, משקל, סיכול, רגל ימין. משקל, שתיים, שלוש, ארבע, על קו המעגל, צד ימין, אחת, שתיים, עקב. נעשה את זה עוד פעם. משקל, שתיים, שלוש, ארבע, על קו, שתיים, עקב. אחורה, שתיים, שלוש, קדימה, פנייה למרכז. סיבוב שלם ימינה, סיבוב שלם שמאלה. נגמור את הריקוד. תח נקודה, תח נקודה, ארץ ארץ, וסובב. תח נקודה, תח נקודה, תח לאחור ופנייה שמאלה. זו עוד הפעם את החלק שני. משקל, משקל, סיכול לחזור. על קו המעגל, עקב. אחורה, שתיים, שלוש, ארבע, שמאל, שתיים, שלוש, פנייה. סיבוב ימינה, שלוש, ארבע, סיבוב שמאלה, שלוש, ארבע, אחת, נקודה, אחת, נקודה, ולהסתובב כמו ארץ ארץ, אחת, שתיים, שלוש. אחת, נקודה, אחת, נקודה, אחת, שתיים, שלוש, פנייה, ונעשה את הריקוד מההתחלה. אחת, משקל, משקל, עליה, פלם, פלם, פפם, שפתי מים, בודו, אחת, וכתף. הלילה הזה